השקר הולך, זה קצת סותר את עצמו, למה השקר לא הולך עם האמת, אבל אתה מחפש בסופו של דבר, אתה מחפש בסופו של דבר שיהיה לך טוב, נכון? אתה לא יכול לחיות נגיד עכשיו עם מישהו בשקר ויהיה לך טוב, כי אתה חי איתו בשקר. למה שאתה תחיה בשקר ויהיה לך טוב? אני מכין טוב לך שקר. מה הבעיה? אלא אם אתה בוחר, אם אתה בוחר לחיות בשקר, בצד של השקר. בוא לא נעבור עכשיו. בפשיטות, יש מישהו שרוצה את האמת גם אם היא תעשה לו רע? למה? כן. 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 למה? למה לרצות את האמת? למה? כי את חושבת שאם תדעי את האמת, יהיה לך לפחות יותר טוב, כי את יודעת אותה. נכון. יפה, אבל אם את אומרת לו, אם אני יודע את האמת, אין לי רק רע. לא, אין מצב. בוא נגיד, הקהל שיהיה קטן. יפה. הקהל יהיה קטן. כאילו, כמעט אף אחד לא יורד יותר. אף אחד. לא נכון, אני חושבת שמה שאתה אמרת, שיהיה לי נכון, אבל לא יצויר שהיית יודעת שאם תדעי את האמת יהיה לך רק רע. כן, לא תמיד את זה. אני אעדיף לדעת את האמת, לא משנה, גם אם היא הכי רעה והכי גרוע. למה? כי את חושבת, זה עושה לך יותר טוב. כן. יפה, אבל אם היית יודעת, זה עושה לך יותר רע. זאת אומרת, לא יכול להיות שזה עושה לי יותר רע, כי לדעת את האמת זה יותר טוב. אבל לא יצויר של הסף תהיו גלגלים, זה עושה לך יותר רע. עדיין אני רוצה לדעת... מה האינטרס שלך? עדיין אני רוצה לדעת האמת. מה האינטרס שלך? כי את אומרת, כי אני לא יכולה להרגיש טוב כשאני יודעת שזה לא האמת. נכון. יפה, אז את רוצה להרגיש טוב ואת חושבת שאתה יכול להרגיש טוב כי את יודעת שזה לא האמת. מה חשוב לך יותר? יש שתי צנצנות. אחד, את לוקחת, נהיה לך רק טוב, השני, את לוקחת, נהיה לך אמת וסבל. מה את לוקחת? האמת או את ה... אני אלך עם איפה שטוב לי, ברור. אבל אני לא ארצה ללכת שם גם בשקר, אתה מבין? לא, ולו יצויר שזה שקר מושלם, שאם אתה שמה, אתה אפילו לא יודע ששיקרת. אני עדיף שיהיה לי רק טוב. מה את רוצה להגיד? רוצה לשאול משהו? הכל אפשרי? לא יודע, אולי? ברור שהכל. הכל אפשרי? אני שואלת אותך. יכול להיות שיש משהו שהוא לא אפשרי? הכל אפשרי. אוקיי, זה אפשרי שיהיה משהו שהוא לא אפשרי? אני לא יודעת, אני שואלת אותך. אז גם אני אומר לך. לא, אני רוצה לדעת. אז נושא חדש עכשיו? לא, לא. אני רוצה להגיע לעניין של האמת, אבל אני שואלת, הכל אפשרי? לא יודע. תלוי מה. לא, כי אם כן, אתה עונה לי על זה, אם אני אגיד לך כן, רגע, יש אפשרי שיש משהו לא אפשרי? אני מגיעה, זה פרמטר בשביל כאילו לענות על דברים ששאלתי. לא, לא הכל אפשרי. אפשרי לאכול אותם ולהשאיר אותה שלמה? כן. כן? אפשרי להגיע לאמת? ועדיין שיהיה חשוב לי לבקשת המורה. אפשרי? אפשרי כמו שאפשרי לאכול תעוגה ולהשאיר אותה שלמה. זה אפשרי? אפשרי כמו שאפשרי לאכול תעוגה ולהשאיר אותה שלמה. ובשלה, אם את מחפשת משהו אחד... אז זה לא אפשרי, הגעתי לאמת, זהו. נינו, בוא נשאל... נינו, בוא נשאל שאלה אחרת. בואו נשאל את השאלה האחרת. ריכוז, בוא נשאל שאלה אחרת. לו יצויר שבן אדם אומר, אני רוצה לחפש את האמת בשביל למצוא את האמת. מה הדרך לעשות את זה? עכשיו, לכאורה, כל מה שאני אסביר, זה או שאתה כבר מחפש את האמת, או שלא, ואין לך מה לעשות. עכשיו... אז אני שואל שאלה, יש כאן מישהו שמחפש את האמת בשביל למצוא את האמת גם אם היא תעשה נורא? הכוונה בלי אינטרס. כן, בלי שום אינטרס, זה לא נותן לך כלום, את אומרת לא, אני רוצה לדעת מה האמת, כי חשוב לי מה האמת, ולא אכפת לי מי לטעור עבורם. מה אינטרס את האמת אם אין אינטרס? טוב, טוב, יש מישהו שמחפש את האמת בלי אינטרס? אני יושבת עצמי, אם בעלה בוגד בה, הייתה רוצה לדעת שהיא בוגד בה, לא? לא, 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 אני מכיר את התיאוריה הזאת, אבל זה לא נכון למה. היא רוצה לדעת את זה, כי היא חושבת שיהיה לה רע, כי יש לה ספק. לא, מה שהיא יודעת, לא כואב לה, זה יותר טוב. כי יש לה ספק. כי אומרת, אני לא יודעת אם הוא בוגד בי או לא, אז רע לי, ואם אני יודע את האמת, יהיה לי פחות רע. כי לפחות לא יהיה לי ספק. אבל הוא יצויר שהוא לא בוגד בך, ושאין לך אפילו ספק. אין לה ספק, על זה אני מדברת. אם אין לה ספק, היא חיה נהדה, מקבלת פרחים כל יום שישי. אז למה שהיא תרצה לדעת אם הוא בוגד בה, אם אין לה ספק? נגיד מה קרה. אבל אין לה ספק. אין לה ספק, כולם יודעים, היא לא יודעת. אין לה ספק, חיה אטומה. בדיוק זה מה שאני אומרת. אם היא רוצה לדעת, זה אומר שכל יש לה ספק. זה לא משנה. לא יצויה, לא משנה. אני שואל שאלה אחרת. האם בן אדם, יש פה מישהו שרוצה את האמת בשביל לדעת מה האמת? האם אפשרי בכלל שלא יהיה אינטרס? תמתיני, תמתיני. הוא עכשיו. אני צריך. אני אשאל שאלה אחרת, אתה רוצה את האמת בשביל לדעת מה האמת? אוקיי. עכשיו, כשהוא אומר לי לא, זה הופך אותו לאיש אמת או לאיש שקר? לכאורה. אמת. עכשיו אני אומר,
אבל אני אומר שכולם פה מבלפים. אני יכול להגיד משהו? כולם פה רוצים את האמת בשביל לדעת מה האמת, גם זה עשה להם רע. רק או גם? גם. עוד פעם, כולם... חכה רגע, אבל... כולם רוצים לדעת האמת בשביל שזה עשה להם רע? לא. אני אסביר. כל מי שפה, כולל כל מי ששם, בסדר? רוצה לדעת מה האמת, בשביל לדעת מה האמת, ולא אכפת להם יהיה לו טוב או רע. מה שחשוב לו זה רק לדעת מה האמת. אם אתה תבדוק עמוק עמוק בתוכך מה באמת חשוב לך, אתה תראה שמה שאתה רוצה בכלל זה לדעת מה האמת. אתה בכלל לא רוצה להרגיש טוב. כאילו, אם שואל בן מה אתה רוצה, אני רוצה להרגיש טוב. לא נכון, אם תבדוק יותר עמוק, אתה תראה שבכלל מה שאתה רוצה זה לדעת מה האמת. שאני טוען טענה. אני אומר שאתה במנגנון שלך כבר עכשיו רוצה לדעת מה האמת גם אם זה עשה לך רע. זה מה שאני טוען. עכשיו בוא נוכיח את זה. רגע, גם אם יעשה לך רק רע? רק רע, גם יעשה לך רק רע. בהנחה שיש רק רע, לא יודע, יש רק רע. אבל אתה מבחינתך, אתה כמה שאתה משחק אותה כאילו אתה... תראה, אתה משחק אותה איש אמת. אתה אומר, תראה, אני רוצה להתוודות, גיליתי שאני לא מחפש את האמת, אני רוצה את הטוב. ואז כאילו, וואו, איזה איש אמת עליהם. אבל זה לא נכון, אתה מבלף, כי מצד האמת אתה מחפש את האמת ולא את הטוב. מה כן? תוכיח לי שאתה מחפש את האמת ולא את הטוב. תוכיח את זה. זאת אומרת? שאכפת לך יותר מהאמת מאשר מה טוב או רע. אז תוכיח שאכפת לך מהאמת ולא שזה בא מתוך אינטרס, זה מה שאתה אומר. תוכיח. שזה האינטרס. שזה האינטרס, לדעת האמת. כן, תוכיח שזה האינטרס לך. אם תגלה שאתה רוצה להרגיש טוב בשביל האמת, אז ככה הגעת לדעת. אוקיי, אתה יכול להוכיח את זה? לא. אוקיי. נכשלת, אבל אמרת להוכיח כבר אין, אי אפשר להוכיח. אין הוכחה. אוקיי, אם אין הוכחה אז אין שאלה, נכון? נכון? אז אם אין הוכחה ואין שאלה, אז גם לא יכולתי להיכשל, כי שאלה יכשל ביחס לשאלה. אם אין הוכחה, אין שאלה, אז לא נכשלתי. אוקיי, הלאה. בהנחה שיש שאלה, איך אפשר להוכיח שבן אדם מחפש את האמת יותר מאשר הוא רוצה להרגיש טוב, ואם יהיה לו או אמת או טוב, הוא יבחר את האמת גם לסלורה. כי אם תגיע לאמת, אז יהיה לך טוב, ואז כאילו אתה עוצר, אז כבר לא יהיה לך יותר טוב מזה. אתה מחפש את האמת בשביל לדעת מה האמת? גם אם זה סלחרה? כן. איפה לדוגמה? עכשיו כרגע? כן. רגע, לא, כולי מחפש בשביל שיהיה טוב. יפה, אז איפה אתה מחפש את האמת? יפה, אז אני אותן שעכשיו אתה משקר. מצד האמת, אתה מחפש את האמת בשביל לדעת מה האמת ולא אכפת לך אם יהיה לך טוב או רע. מה ההוכחה? שאלה? אה? איך זה הוכחה שהוא מחפש את האמת? אבל תקשיב, למה לי לחפש את דאבי? מי זה דאבי? למה לי לחפש את האמת, אם אין אינטרס? למה לך לא לחפש את האמת? למה לך לא לחפש את האמת? למה אני לא מחפש את האמת? כן. בקיצור, אל תטיש אותנו, הוא מחפש שיחפש. מה אכפת לך למה הוא מחפש? זה מה שהוא מחפש. זאת אומרת, אתה לא רוצה לחפש, אל תחפש. הוא רוצה לחפש, שיחפש. עכשיו השאלה היא, איפה בתוכך, כרגע, אם תסתכל עמוק עמוק, תראה שהאמת חשובה לך יותר מהטוב. גם זה לך הגרוע, גם הטוב חשוב לך יותר מהאמת, כן? אבל בוא נתחיל בזה שהאמת חשובה לך יותר מהטוב. כי הדרך עצמה היא קשה, כאילו, היא מוכרחה. איפה בתוכך יש מקום שביום יום, לא פעם במאה שנה, ביום יום, מהבוקר, כל הזמן מחפש את האמת, גם אם זה עשה לו רע. עצם החיפוש זה כבר... איפה יש מקום בתוכך? למי שלא מחפש את האמת, מי שלא בחיפוש, הוא לא מחפש את האמת? אז אני טוען שכולם מחפשים את האמת, גם אם זה עשה להם רע. נו, מה ההוכחה? ההוכחה שנמצאת פעם בצד כזה ופעם בצד כזה זה כבר... שמה? ש? ההוכחה שאדם נמצא פעם בצד כזה ופעם בצד כזה, פעם בטוב ובטעם ברע. זה הוכחה שהוא מחפש את האמת? כשהוא נמצא בטוב הוא רוצה להגיע לפה, כשהוא נמצא פה הוא רוצה להגיע לפה. זה כבר מראה שהוא מחפש איזה משהו יציב, שזה כאילו חומר. לא, הוא מחפש את הטוב היציב, הוא לא מחפש את האמת. אם יגידו לו תשתחווה לשטן ותקבל טוב לנצח, הוא ישתחווה. אני אומר לך, תשתחווי, ואת בטוחה ב-100% או משוכנעת בסיכוי מאוד סביר שאת מקבלת עושר נצחי. משתחווה? אם אני יודעת שהוא השטן? כן. אבל אם יושב מהצד, מסתכל לבחור תחליטה. לא, אני יודעת שהוא השטן, אני יודעת שהוא... הוא בעצמו הטוב שלי, מה?
השטן בדיוק העיגול של הצד האחר. לא, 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 לא. יש עכשיו את השטן ואלוהים, את עולה לשמיים, ואת פוגשת את אלוהים מהשטן. השטן אומר לך, תקשיב, אלוהים הזה הוא כבר זקן. עזבי, תני לי, אני מסדר לך את העניין. והם עושים דו-קרב ביניהם, והשטן מנצח. הוא דו-קרב והשטן מנצח. הכל השטן מנצח. אז אני אומר לך, אם את משתחווה, אם את נאמנה לי, את מקבלת עושר נצחי לנצח נצחים. מה את לוקחת? אז אני טוען שבתוכך עמוק, בזמן אמת, את תבחרי באלוהים. יש לך בג בראש. את מעדיפה לדעת את האמת ולא את הטוב. טוב, מה ההוכחה? שאם היית, אולי שאם היית רוצה את הטוב, היה לך כבר טוב. למה? אם היית רוצה את הטוב, כאילו, היית הולך עליו עד הסוף, אבל בגלל שאתה כל פעם, אתה בא הטוב, ואתה אומר, רגע, רגע, זה אולי לא אמת, אז אני אנסה לבדוק אולי מה האמת, ואז כל פעם יש לך גם רע, כאילו כזה. אם אני אבדוק מה השקר, טוב, בואי נוכיח לכם מאוד פשוט, שכל מי שנמצא פה מחפש את האמת ולא את הטוב. מאוד פשוט. אוקיי, מה הטענה אומרת? הטענה אומרת, בן אדם רגיל אומר, אני מחפש את האמת. בסדר, סתם, הרחוב, כן, אני רוצה את האמת. ואז אתה אומר לו, כן, בוא נבדוק, ולמה אתה רוצה את האמת? אז אתה מתחיל לחקור לו, אני בכלל רוצה להרגיש טוב, ואני מחפש את האמת בשביל למצוא את הטוב, אוקיי? עכשיו, הטענה אומרת כזה דבר. מה אתה, נגיד, חושב? שבן אדם מחפש את הטוב ולא את האמת, נכון? עכשיו, אם זה היה נכון שבן אדם מחפש את הטוב ולא את האמת, זה אומר בעצם, אם אנחנו ניקח את זה טיפה יותר קדימה, זה אומר בעצם שמבחינתו לשקר העיקר שיהיה לו טוב. אבל עובדתית זה לא נכון, כי אם זה היה נכון, לא היה לך אף פעם רע. למה? נגיד שמרביצים לך ורע לך. מה יותר טוב, שאתה חושב שמרביצים לך או שלא? ואני, יש בעיה? אני לא מעניין. אני יודע שיש בעיה. נגיד שמרביצים לך. לא אתה, מרביצים לא. אוקיי, אתה לא, אתה זה. אוקיי, נגיד שמרביצים למישהו, נניח. יפה. עכשיו, לכאורה, אם מרביצים לך. מה יותר טוב, אתה חושב שמרביצים לך או שלא? שלא. או שלא מרביצים לך. אז תגיד, שלא מרביצים לך. מה אתה מחפש? את האמת או את הטוב? את הטוב, מה אכפת לך מה האמת, נכון? אז תגיד, לא מרביצים לי וזהו. עכשיו, למה אתה לא... אתה אומר לא, אבל אני לא יכול להגיד שלא מרביצים לי, כי באמת מרביצים לי. מה אכפת לך מה האמת? תחפש את הטוב. מה הדחף? אני מראה שיש מצבים שבן אדם רע לו, הוא אומר, קורה לי משהו רע. אז אתה אומר לו, אז שקר, תגיד שזה לא קורה. או תגיד שאתה לא רוצה את זה. הוא אומר לו, אבל זה לא האמת. מה אכפת לך מה האמת? אמרנו שאכפת לך מה טוב. אם באמת לא אכפת לך מה האמת, תגיד, הנה, מה, בסדר, בסדר, לא אכפת לי מה האמת, אני אלך לטוב וזהו. זאת אומרת, יש מצבים שהדחף שאתה מרגיש רע בגלל שהאמת מציקה לך, אתה אומר, נכון שזה יעשה לי טוב אם אני אשקר, אבל אני יודע שזה לא האמת. נגיד שמרביצים לך דוגמה, ואתה יודע בר שכל, השכל שלך אומר לך, תקשיב, אם תשקר ותגיד שלא מרביצים לך, יהיה לך טוב. ו... אבל יש לך מצפון שאומר, אבל יש לך מצפון, למה שלא תאמין? כי אתה אומר, זה לא האמת. אם אני אאמין לעצמי, למה אתה לא מאמין לעצמך? כי אתה אומר, זה לא האמת. זאת אומרת, אתה מחפש את האמת, לא את הטוב. אם אני עם המנגנון שלך מוציא את הפונקציה לחפש אמת, את מתוכננת לרצות, את מתוכננת, נגיד, לרצות רק טוב, אז יהיה לך רק טוב, כל פעם שיש לך שתי אפשרויות, את תבחרי עם הטוב, יהיה לך רק טוב. למה? כי נגיד שיש משהו שאת לא רוצה, את פשוט, אם לא היה לך רצון למצוא את האמת, בלי קשר לטוב או רע, את פשוט היית משקרת, אומרת, בוא נשקר שיש לי את מה שאני רוצה, וזהו. אלא מה, שבן אדם לא מצליח לשקר שיש לו את מה שהוא רוצה, כי הוא רוצה לדעת מה האמת. די אם זה עושה לא רע. אז אתה אומרת, רגע, נגיד שחסר לך, חסר לך משהו, נגיד חסר לך... אם אני נמצא במקום מסוים שאני לא שלמה איתו, אוקיי? רגע, רגע, שאני חושבת שאני לא שלמה איתו, מה עדיף לך? לכאורה, אם לא היית מחפשת את האמת בכלל, היית אומרת אני אשקר ואני אגיד שאני שלמה איתו וזהו. אבל... הכל הפנימי, שמה הוא מחפש את האמת. הוא אומר, לא, אבל זה לא באמת אתה שלם עם זה. נכון, אם אני לא שלמה, אז מה, אני אשקר לעצמי ונשאר שמה? איך? יפה, יפה. זאת אומרת שאת מחפשת את האמת. האמת גם חשובה לך, לא רק כתוב. אז זה בא ביחד. זה אומר שאת רוצה שיהיה לך טוב באמת. בן אדם לא מחפש רק שיהיה לו טוב, הוא מחפש שיהיה לו טוב באמת. זאת אומרת, יש לך שני אינטרסים. יש לך אינטרס שיהיה לך טוב, ויש לך אינטרס שיהיה לך טוב באמת.
אם אדם יבדוק מה הוא מחפש, הוא לא מחפש רק שאלה טוב. אם אתה מחפש שיהיה לך טוב, פשוט מה אתה רוצה, תשקר, תגיד שסגרנו את הסיפור. לא, אני רוצה שיהיה לי טוב באמת. אבל מה הרבבת לי פה את האמת הזאת? הרי אם בן אדם היה רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש טוב באמת, כבר עכשיו היה לו טוב. אז אם בן אדם אומר, אני יותר לא מחפש להרגיש טוב באמת, מבחינתי טוב זה בסדר. אוקיי, אז מה הבעיה? תשקר, הנה, תרגיש טוב. לא, אני רוצה באמת להרגיש טוב, באמת, באמת. אבל מה מונע ממך להרגיש טוב באמת? כי זה לא באמת מה שאני רוצה. מה אכפת לך מה האמת? תשקר, זהו. זאת אומרת שבן אדם מחפש את האמת, לא רק את הטוב. מה? מה משוחדת? מה משוחדת? עכשיו הבנתי שכולם תמיד יודעים מה האמת, וזה שהם חושבים שהם לא יודעים. כולם יודעים. הם יודעים. כולם? הם יודעים, עובדה שהם. מי זה כולם? עובדה שהם. מי זה כולם? מתי הם נחתו פה? אני יודעת שאני משקרת. אני חושבת שאולי משהו. אני יודעת. בכוונה עוד. אולי זה באופן אקראי. אני יודעת שאני תמיד משוחדת. סך הכל, אני תמיד יודעת מה האמת. ועכשיו את משוחדת? אבל אני משוחדת, לא, אני משוחדת, אני תמיד יודעת מה האמת. תמיד. ואני משוחדת, כי אני רוצה להרגיש טוב, אני משקרת את עצמי. אבל זה לא נכון. אבל זה עדיין זה, זה גם זה מסוים. חברים. אני שיקרתי לעצמי, ומה זה שיקרתי? התחקתי באיזשהו מקום שאולי זה טוב. תראו, אם בן אדם היה מוכר את נשמתו לשטן לגמרי, לא היה לו בעיה. אם הוא אומר, אני מהיום משקר, ולא מעניין אותי יותר מה האמת. כל פעם שיהיה לי רע, אני משקר עד הסוף. לא יהיה לו רע יותר. אבל זה לא עובד. לך. למה זה לא עובד לך? כי את לא יודעת לשקר מספיק טוב. זה לא לשקר טוב לאנשים, זה לשקר טוב לעצמי. ברור שלעצמך. את לא יודעת לשקר את עצמך. אבל אולי אני לא רוצה לשקר את עצמך. למה את לא רוצה לשקר את עצמך? כי יש לך לב שמחפש את האמת. נכון, כי יפה, זה ההוכחה. להיות שלמה עם זה. מה זה להיות שלמה? לדעת שזה באמת ככה. נכון. זאת אומרת שחשוב לך מה האמת. מה אתה מבין? אבל זה שמשקרת כשמור. מה אתה מבין? שזה הכל סובייקטיבי, זאת אומרת... מה אתה מחפש? מה אתה רוצה? את האמת או את אותו? אני רוצה את אותו ואת האמת. האמת באמת. אתה באמת רוצה את האמת? אבל אני חושבת שאם אתה תגיע באמת לאמת, אז יהיה לך טוב. אולי לא. אולי לא. אולי אתה לא יודע מה יהיה. למה שלא יהיה לא. למה שכן. אתה מחפש את האמת, איך אתה יודע שיש טוב חבר עליך? כשמישהו טוען טענה... זה גם איזה בעיה לדעתי. התפיסה שלנו. כי הטוב הולך עם האמת. זה בעיה לדעתי או לדעתי זה בעיה? כי אם יש לך את האמת, אז אתה שלם איתה. שפורם שתגיד לדעתי זה בעיה. עכשיו אם זה בעיה לדעתי. יהיה זה בעיה, יהיה זה בעיה לדעתי. לא גם יהיו זה לדעתי זה בעיה. טוב. אפשר שאלה על זה? שנייה, הוא עכשיו. מה אתה מחפש? את האמת או את הטוב? מה חשוב לך יותר? אתה חושב שחשוב לך האמת? איפה חשוב לך האמת? תוכיח שחשוב לך האמת. כי אם לא חשוב לך האמת בכלל, בשביל האמת... אז הייתם שקר לעצמי. כל פעם שאני מרגיש רע, משהו. נכון. ואם אני נותן לך שתי אופציות, אחד לשקר ושיהיה לך טוב, למרות שאתה יודע שהאמת היא לא ככה, ואתה לא לוקח את האופציה שלה לשקר, כנראה שבאמת האמת חשובה לך. תראה, גם אם היא לא חשובה לך, המוח שלך מתוכנת לרצות את האמת. עכשיו, למזלך הגרוע, לפעמים האמת, הוא גם עכשיו. אלא מה? כולם הבינו את זה? את הבנת מה ההוכחה שאת מחפשת את האמת ולא רק את הטוב? כן. מה ההוכחה? אבל אתה יכול גם להגיד הפוך. רגע, לפני הפוך, אין הפוך. אוקיי. אין הפוך, פה עכשיו אנחנו. נחזור את זה ליד עכשיו. נחזור את זה. תראה, יש... מה הנחת היסוד אומרת? הנחת היסוד אומרת או שאתה מחפש את הטוב או שאתה מחפש את האמת, בסדר? עכשיו בוא נניח... אין אפשרות נוספת? יש אפשרות נוספת, אבל הנחת היסוד הראשונה, או שאתה מחפש את הטוב, או מה אתה הכי רוצה, את האמת או את הטוב? עכשיו אם אנחנו יוצאים מנקודת הנחה של מה אתה הכי רוצה, את האמת או את הטוב, אז בן אדם, כן, אני מחפש את האמת. אני אתה מחפש את האמת, ואם יצא לך רע, עזוב, לא רוצה לדעת, אוקיי, אז אתה מחפש את הטוב. למה אתה רוצה את האמת? כי אתה חושב לצאת לך טוב, אז אתה מחפש את הטוב. יפה, אבל אם באמת היית מחפשת רק את הטוב ולא את האמת, והאמת לא מעניינת אותך, זאת אומרת, את רואה האמת, את רואה הטוב, את בועטת באמת לוקחת את הטוב, אז כל פעם שאלך רע, פשוט תשקרי, תגידי טוב לי, וזהו. נגיד דוגמה, נגיד חסר לך משהו, תגידי יש לי את זה. תגיד את רעבה, אין לך אוכל, תשקרי, תגידי אני לא רעבה. אז מה, היא משקרת את עצמה? נכון. ואין כל שקרת את עצמה. רגע, אבל גם פה יש שקר. לא יודעת, כמה אפשר שהשקר...
לשקר לעצמך. הנה, זאת יש את אמת. את אומרת, לא מה, אי אפשר לשקר. כמה אתה יכול לשקר לעצמך? בסוף אתה מתפוצץ, קורא לך משהו. אם אתה לא רוצה את האמת, אתה יכול לשקר כמה שאתה רוצה. מה עובד? אמרת שהמוח מתוכנת... אני לא אמרתי כלום. חברים, הפסקה נעשה 3 דקות אחרי שאני אסיים לדבר. אוקיי? עכשיו אנחנו במפגש. מה עשית ב3 דקות האלה? מה עשית ב3 דקות האלה? תחשוב על מה שדיברנו קודם. הלאה, אני מסביר עוד פעם. 3 דקות שמתחילות בעוד שעה. עכשיו אנחנו ככה. עכשיו אנחנו ככה. עוד פעם, אם בן אדם היה אומר, אני מה שחשוב לי זה הטוב. לא מעניין אותי יותר מה האמת, לא רוצה את האמת, לא מעניין אותי מה האמת, לא אכפת לי מה האמת, אל תציקו לי עם האמת הזאת, אני שונא את האמת, היא לא מעניינת אותי, הרסה לי את החיים, לא רוצה אותה, רוצה רק את הטוב. אין בעיה, מעכשיו, כל פעם שרע לך בחיים, למה רע לך? כי אני לא רוצה את זה, או כי אין לי את מה שאני רוצה. שקר! תגיד, לא נכון, אני רוצה את זה. אתה אומר, אבל אני לא מצליח לשקר. למה אתה לא מצליח לשקר? מה, אתה איש אמת? חשבנו שאתה חשוב לך מה טוב, לא מה האמת. את לא מבינה? מבינה. מה את מבינה? אז אם אני רוצה משהו... אי אפשר. אם את רוצה שם, תתחיל לשם. מה? אם באמת, נגיד שבא בן אדם ואומר, תקשיב, האמת לא מעניינת אותי יותר, לא רוצה את האמת. אני אומר לו, סבבה, אבל תזכור את זה, האמת לא מעניינת אותך יותר. מה אתה רוצה? אומר, אני רוצה שיהיה לי טוב, לא אכפת לי מהאמת, תעזוב אותי מהאמת, תן לי שיהיה לי טוב וזהו. מצוין, מעכשיו, כל פעם שרע לך, תזכור, האמת לא מעניינת אותך. תצמד, לך לטוב, מה עושה לי יותר טוב? זה מה אני רוצה, לא אכפת לך מהאמת. זאת אומרת, יש לך 2 מחשבות. אני, נגיד, אתה רע לך משהו, תגיד, שקר, תגיד, הנה, זה יש לי את מה שאני רוצה. אני תלך על זה. אבל למה בן אדם לא עושה את זה? כי הוא אומר, אני לא מצליח לשקר. למה לא מצליח לשקר? כי המנגנון שלך מתוכנת לרצות את האמת. ולמה רע לבן אדם בחיים? רק כי הוא רוצה את האמת. אם אדם אומר, אני לא רוצה את האמת, אז לא יכול להיות חרה. תמיד תגיד שיש לך את מה שאתה רוצה, ולא לך רע. איך אתה תגיד ההפך? יפה. אבל בסופו של דבר... אלא מה הבשורה הרעה? אלא מה הבשורה הרעה? זה לא נכון. לא, כולכם צודקים, כולכם צודקים, כולכם... תקשיבי, כולם צודקים. כי בעצם אני לא רוצה כאילו... תגיד לי, היא חדשה. אתה לא חדש. יש נהלים, נכון? מה אני אעשה לה? תצמד לנהלים, בבקשה. יש נהלים, יש נועל הפסקה, יש נועל מפגש. אנחנו עכשיו בבא מפגש. שזה אומר אין דו שיח כזה, יש דו שיח כזה. בסדר? זה הכל. מה אתה אומר? יש לי שאלה על החלק הזה, גם אני אומר שאני רוצה את הטוב, אני רוצה את האמת לצד הטוב, אבל השאלה פה, מה כאילו, מה מהות הרצון ומה צורת הרצון, זאת אומרת, אני רוצה את הטוב, והאמת שזה אמצעי בשביל הטוב. זה לפעמים, אבל לפעמים האמת חשובה לך יותר מהטוב, הוכחה, בכל מקום שרע לך זה רק בגלל שאתה רוצה את האמת. לא, כי האמת היא דרך, זה צורה להשיג את הטוב, יש את צורה של הטוב. תראה, אם אני מהמוח שלך מוציא את הפקודה שאומרת חפש מה האמת, לא יהיה לך יותר רע. יש 2 פקודות שאם אני מוציא לך אותה מהמוח, לא יהיה לך רע. אם אני מוציא לך את הפקודה חפש את הטוב, לא יכול להיות לך יותר רע. אם אני מוציא לך את הפקודה חפש את האמת, גם לא יהיה לך יותר רע. למה? כי אם לא תחפש את האמת, אז תגיע, אם לא אכפת לך מה האמת, אז לא רע לך. כשיהיה לך רע, אתה צריך להגיד, אני רוצה ככה, וזאת האמת, ועכשיו המציאות היא אחרת, וזאת האמת, וזה מתנגש ורע לי. יש לך פה 2 פקודות. אחד אומר חפש את האמת, השני אומר חפש את הטוב. אם היית רוצה רק את האמת, זאת אומרת, אני אכפת לי מה האמת, לא אכפת לי מה הטוב. אוקיי, אז זה לא יכול להיות חרה. למה? אתה רוצה לדעת מה האמת? האמת היא שעכשיו חותכים אותך. אתה רוצה את האמת? זאת האמת. מה אתה רוצה? זאת האמת. אין טוב רע, זאת האמת. אוקיי, אז לא רע. זאת האמת, איפה אני יודע מה האמת, נרגעתי. יפה. עכשיו, אם אתה אומר, לא, אני מחפש רק את הטוב, לא מחפש את האמת. אתה רוצה רק את הטוב? יותר טוב שתחשוב שלא חותכים אותך. לא אכפת לך מהאמת, נכון? תמיד לא חותכים אותי. אבל מה המוח שלך? המוח שלך רוצה 2 דברים. הוא גם רוצה, לא, אני רוצה לדעת מה האמת, ואני גם רוצה שזה יהיה מה שאני רוצה. שיהיה לי טוב. וזה לא תמיד מסתדר. רגע, זה לא בגלל שהמוח תופס את הטוב, שזה כאילו צורת הטוב תלויה באמת? כמו להגיד, אני רוצה לסבוע משתייה. אתה מסבך. לא, אני רוצה להבין את
אתה מדבר איתי עכשיו על צורות. לך למהות של הדבר. אם לא היית מחפש מה האמת, אז לא היית יודע להבדיל במה שישנו למה שאיננו, ולא על אחרה. נקודה. אם אתה לא מחפש מה האמת, אז מבחינתך אין אמת ושקר. הדבר היחיד שאם הוא קיים זה מה טובך. זהו. אין יותר מה האמת. לא אכפת לי מה האמת. עזוב, זה יותר טוב לי לוקח את זה. לא אכפת לי מה האמת. אבל אלא מה? שהמוח מתוכנת שגם כשרע לו, הוא הרבה פעמים ייקח את האופציה הרעה כי זאת האמת. זאת אומרת, עכשיו, מה זה עונה לך לשאלה שלך? אתה שאלת מלכתחילה, איך אני יכול לחפש את האמת אם אני בעצם מחפש את הטוב? והתשובה היא שכבר כרגע יש בתוכך מקום שמחפש את האמת בלי אינטרסים, שהוא מתבטא בכל פעם שרע לך. אני הראיתי לך גם כן איפה, כי אם באמת היית מחפש רק את הטוב, לא לך אף פעם רע. זאת אומרת שכבר כרגע יש בתוכך מקום שרוצה לדעת את האמת בשביל האמת, אתה אומר שזה לא תמיד מסתדר, הטוב והאמת ביחד. לדוגמה, אתה רוצה שיהיה לך משהו מסוים, ואתה יודע שאין לך אותו. זה הכל. יותר טוב שאני אגיד שיש לי, אבל אין לי. האמת היא שאין, ואני רוצה. אז אם ככה אלה שלא מחפשים את האמת, ורק משקרים את עצמם כל הזמן, אז הם אנשי אמת. לא. למה? לא. הם לא מחפשים את האמת בכלל. מי שלא מחפש את האמת בכלל... הם שקרים את עצמם ואומרים שתמיד טוב להם. נכון. תמיד טוב להם, אז... למרות שאם מישהו תמיד היה טוב לו, הוא גם לא יודע שטוב לו, נכון? נכון. יפה, אז הוא לא באמת תמיד טוב לו. אם באמת היה תמיד טוב לו, איך הוא יודע שטוב לו? שמסבכי רואה כל זה, שלא תפתו טוב. אני לא הבנתי לגמרי. אני לא הבנתי למה יכול להיות שהאמת זה צורה של טוב. הוא רוצה רק טוב. אחת הצורות של הטוב זה שהוא רוצה גם את האמת. שהטוב יהיה בצורת אמת. ואם האמת דופקת לך את הטוב, ומה אתה יותר, מה אתה הכי רוצה? רק טוב? רק טוב, אחת הצורות של הטוב, יש טוב שקרי, יש טוב אמיתי, כל מיני צורות לטוב. תראה, יש בן אדם שאומר, אני רוצה לדעת משהו. חסר לי בית, חסר לי לדעת משהו. נגיד, חסר לי לדעת מה האמת. נניח, אבל קודם כל תבדוק בהיגיון, אתה מכיר מישהו שרוצה לדעת מה האמת? נגיד שמישהו אומר, נגיד מישהו שואל לך שאלה, אתה אומר לו, למה אתה שואל? אומר לך, אני רוצה לדעת, למה אתה שואל? כי אני רוצה לדעת. אומר, מה, אתה סתם רוצה לדעת? כן, אני סתם רוצה לדעת. תמיד יש לו איזה אינטרס, אם הוא סתם היה רוצה לדעת, הוא שואל לך, כמה נמלים יש בעולם? למה אתה לא רוצה לדעת את זה? אז אם סתם רוצה לדעת, כמה סינים יש בסין? למה אתה לא רוצה לדעת? כן, כי חוסר ידיעת האמת לא מציג לך, יש אמת מסוימת שאתה חושב שיתשרת אותך איכשהו. אני מחפש את הטוב. אני לפעמים, אדם רוצה טוב שקרי. לפעמים רוצה טוב אמיתי. בעינם, נגיד. אבל אתה לא מבין שאין דבר כזה לרצות טוב אמיתי? לרצות טוב אמיתי זה בעצם לרצות לעשות לעצמך רע. למה לך לסבך דברים? אם אתה רוצה שיהיה לך טוב, תרצה אותו, קח אותו. מה אתה מסתבך לנו? רוצה שיהיה טוב באמת? למה לך לקשות לעצמך את החיים? מה, אתה רוצה שיהיה לך רע? אז זה כמו להגיד, אל תרצה משהו, אולי שבגלל שיש לך חיי חרה. זה אל תרצה מכתחילה. יש לך פה עכשיו... יש לך פה 100 שקל נגיד, ואתה יודע שאתה יכול ללכת לשלם איתם בחנות. אבל אתה יודע, נגיד שזה מזויף, נניח. אבל אתה יודע שאתה יכול לשלם עם זה, ויקבלו את זה. אתה אומר, לא, אני רוצה שזה יהיה לא מזויף. אתה יכול לשלם עם זה. ואתה יודע שאם אתה תרצה לא מזויף, לא יהיה לך מה לאכול ואתה תמות ברעב. מה אתה לוקח? לא משנה, אבל לרצות... מה אתה לוקח? מה אתה לוקח? אתה הולך משלם במזויף, או שאתה אומר, לא, אני לא אשלם במזויף, ואני אמות ברעב. מה אתה לוקח? מה אתה לוקח? במצב הזה, במצב הזה, שיש לך או למות ברעב, כי אין לך מה לאכול. אני קצת מזויף. אוקיי, זאת אומרת, חשוב לך יותר, בסוף, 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 חשוב לך מה טוב, לא מה האמת. יפה. עכשיו נגיד, רע לך לפעמים בחיים? כן. יפה. אז אני אומר, תשקר, תגיד שיש לך את מה שאתה רוצה וזהו. אני רוצה סיטואציה, אני רוצה... לפעמים באמת אני משקר. אתה לא מבין שאם בן אדם אומר, אני רוצה שיהיה לי טוב באמת, הוא בעצם מסבך לעצמו את החיים, סתם? הבאמת הזה סיבך את כל המערכת. לרצות משהו זה גם מסבך. לא נכון. לא נכון. יהיה לך חסר. אני מסביר לך למה, לא נכון. זה לא יכול להיות החשיב. יהיה לי חסר, אני אגיד רע. בכל זאת אני רוצה את זה. זה לא נכון. אם היית אומר, אני רוצה משהו ולא אכפת לי מהאמת, זה החיים הכי טובים. כל מה שאתה רוצה יש לך, וסגרנו את העניין. לרצות זה לא בעיה, לרצות משהו באמת זה בעיה, האמת שמחת הסיפור. אני
בסדר, זה כמו שאלתי... אתה מבטא מה אמרתי? כן, אבל זה נכון. מי שסיבך את הסיפור זה האמת. אם לא הייתה האמת, החיים הוא הרבה יותר פשוטים. בצורה טוב מסוימת, זה החיים פשוטים גם על תרצה רכב, על תרצה בית, על תרצה אישה, גם החיים פשוטים. בסוף תרצה משהו. אל תרצה כלום, וזה... יש לך שתי אפשרויות, או לא לרצות את זה. אפשר, בבקשה, שקט. יש לך שתי אפשרויות, או לא לרצות כלום, או להיות מוכן לשקר שיש לך. מה עדיף? עדיף להגיד אני רוצה ויש לי, אחרת אתה עוד יכול להרגיש טוב אפילו. תבין, אם תגיד שאתה לא רוצה כלום, לא יהיה לך לא טוב ולא רע. אם אתה תגיד שאתה רוצה ותשקר שיש לך, יהיה לך טוב. ולא לך רע, מה אתה מעדיף? למה שהוא לא צריך לשקר? אם הוא באמת מחפש רק את הטוב ולא אכפת לו מאמין, שהצליח לשקר. חסרה לי... צריך לי צורה טוב של אמת, צורה מסוימת. אבל למה שתרצה את האמת? זה כמו שתגיד, אני מחפש את הרע, כי אחד הרצונות שלי זה שיהיה לי רע. והרע הוא צורה של טוב. זה רע מצוין. זה הגיוני להגיד כזה משפט? למה שאני רוצה משהו שיחסר לי? זה הגיוני להגיד כזה משפט? למה אני רוצה משהו שיחסר לי? האם זה הגיוני לומר שהרע, אתה יודע למה אני רוצה שיהיה לי רע? כי הרע הוא צורה של טוב, זה הגיוני? כן. אז אני אביא דוגמה אחרת. זה הגיוני שאני ארצה משהו שלא יהיה לי אותו ואין לי רע. זה הגיוני או לא הגיוני. ולכתחילה אל תרצי אותו, ואז לא יהיה לך רע אף פעם. הכל נכון. זה אותו דבר, זה אותו מגיוני. זה אותו דבר. עכשיו אני שאלתי שאלה אחרת. האם זה הגיוני לומר, אני רוצה שיהיה לי רע? אתה מנהם רגע, אתה רוצה שיהיה לך טוב או רע? אתה אומר, אני רוצה שיהיה לי טוב. אז אתה אומר לו, טוב, אז למה אתה עושה דברים שעשו לך רע? הוא אומר, לא, הרע זה צורה של טוב. אז אתה רוצה שיהיה לך טוב או רע, מה אתה רוצה בסוף? טוב. יפה. אז זה הגיוני שמישהו יגיד, לא, הרע הזה, אתה יודע למה אני רוצה שיהיה לי רע? כי זה צורה של טוב. אתה לא הגיוני. לטוב הזה יש כמה צורות? עצם זה שאתה אומר אני רוצה טוב, זה בעצם אומר, אני לא רוצה את ההפך, נכון? כן. יפה. ואם אני אומר לך שיש משהו שמרחיק אותך ממה שאתה רוצה, אז אתה אמור לא לרצות אותו. אם אני אומר לך שהאמת מרחיקה אותך מהטוב, אתה אמור לא לרצות אותה. לפעמים מקרבת אותי. לפעמים מקרבת אותי. לא נכון. למה? שיש לי. היא לא מקרבת אותך, רק מרחיקה אותך. לא, שאני משיג טוב אמיתי. אתה למה אתה דומה? זה כמו אחד שאומר לך, תקשיב, תתאמץ 70 שנה, ואחר כך אני אתן לך גן עדן בתמורה. אתה אומר, לעזוב, אני מוכן, נעשה אחרת. אתה תוותר לי על זה, אני לא אתאמץ 70 שנה. מה אתה אומר? תבין, עכשיו זה אותו דבר, האמת מסבכת אותך, קודם כל היא עושה לך את החיים קשים, ואז היא אומרת, ועכשיו הנה טוב לך באמת, הרי בזכותי טוב לך, לא, אם לא היית במערכת, חיים הרבה יותר פשוטים, כל פעם שרע אני אומר שטוב, אני אומר, מה אני רוצה, יש לי את זה וזהו. עכשיו אתה אומר, לא, אבל לפעמים האמת הזאת עושה לי טוב, לא נכון, אם היא התחילה דווקא לך את החיים, עכשיו היא כאילו מצילה אותה, אומרת, בוא, הנה עכשיו טוב לך. הכי טוב בלי אמת, אתה תגיד שיש לך את מה שאתה רוצה וזהו. כמה הוא ילך בלי? מה הרצון הראשוני? הרצון הראשון הוא האמת או הרצון הראשון הוא הטוב? זה מה שנחפש. אבל מה הנחת, מה אתה מניח? אני מניח שהרצון הראשון זה טוב. לא, אתה מניח הנחה נוספת, אתה מניח שיש לך רצון ראשון, אולי שני רצונות ראשונים. זה מה שאמרתי קודם. אתה מניח שיש רצון ראשון, אני רוצה או טוב או אמת. אולי שני רצונות ראשונים, אולי יש לך שני רצונות ראשונים, שאחד רוצה את הטוב ואחד רוצה את האמת. זה אחד. אולי אין ראשון. נכון, ולכן אין רצון ראשון. יש בנקודת התחלה שני רצונות התחלתיים, שהם אחד תרצה את הטוב, אחד תרצה את האמת, לפעמים הם מסתדרים, לפעמים לא מסתדרים, ולכן לפעמים טוב לך, לפעמים רע לך. יכול להיות? ואולי מתחת לשניהם אתה לא רוצה לא את זה ולא את זה בכלל. גם יכול להיות. אולי הרצון הראשון זה לא אכפת לי לא מהאמת ולא אכפת לי מה טוב. אולי הרצון הראשון זה אני לא יודע לא מה זה טוב, לא יודע מה זה רע, לא יודע מה זה אמת, לא יודע מה זה שקל. גם זה יכול להיות. שאלה, אולי המשך. אז איך החיפוש אחר האמת מוביל אותי בסופו של דבר לחיים טובים באמת? יש לי הנחה כזאת, יש לי הנחה שאם אתה עוד לא התייאשת שיפריע לך שהוא לא התייאש? מה אכפת לך? תשחרר! הוא מחפש את האמת, תן לו. מה מציג לך שהוא מחפש את האמת? האמת והטוב ביחד? האמת והטוב ביחד? מה זה אומר? לא צריך לשלב, זה כבר משולב. אתה כבר מחפש את זה בכל מקרה. אז אתה מחפש את זה, אבל תמיד אתה אמרת מקודם, או שזה מסתדר או שזה לא מסתדר. האמת והטוב. לפעמים, לא. אתה מחפש את האמת ואתה גם רוצה שיהיה לך טוב. לפעמים האמת היא שטוב לך, לפעמים האמת היא שלא טוב לך. נכון? ב-
בן אדם אומר, אני רוצה לדעת מה האמת, ואני גם רוצה שהמציאות תהיה את מה שאני רוצה. עכשיו, לפעמים האמת היא שזה מה שאתה רוצה, לפעמים האמת היא שזה לא מה שאתה רוצה, ולכן לפעמים טוב לך, לפעמים רע לך. והוא יוצא הרשאית אומר, לא אכפת לי יותר מה הטוב. אז לא לך רע. אם תגיד, לא אכפת לי מה האמת, גם לא לך רע. אם תגיד שיהיה אכפת לי רק מהאמת, אז לא יהיה. עכשיו בוא נלך על עוד כיוון. האם יכול להיות... האם יכול להיות... עוד כיוון, האם יכול להיות שהאמת היא... תרכז את זה. שיש רצון ראשון. הרצון הראשון הוא שאתה רוצה שיהיה לך טוב. אז אתה יודע למה לפעמים... אתה נצמד לאמת למרות שזה עושה לך רע? כי בתת מודע שלך אתה חושב... שאם אתה תצמד לאמת, אולי יהיה לך טוב הרבה יותר גדול ממה שיש לך עכשיו. אולי מה שאתה רוצה זה את הטוב. וזה שלפעמים רע לך, זה בגלל שבתת מודע אתה פשוט מפנטז על איזה טוב מאוד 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 גדול, ואתה רוצה אותו, ולכן אתה נצמד לאמת, אבל זה לא בגלל שהאמת חשובה לך. זה בגלל שאתה רוצה איזה טוב אחר, לכן אתה מחפש את האמת. כי אתה רוצה את הטוב המושלם. אני חושב שיש עוד סיבה. אז הרצון הראשון... יש עוד סיבה. אז אולי מה אתה רוצה לחפש את הטוב, אה? סיבוב יפה, בטח. יש עוד סיבה. כן, אבל זה סיבוב... יש עוד סיבה. אבל זה סיבוב לא נכון. כי אם באמת לא אכפת לך מה האמת, אז תגיד שעכשיו יש לך את מה שאתה רוצה. זה לא סיבוב. אם באמת לא אכפת לך... לא אכפת לך, זה סיבה שאתה רוצה. נראה לי אותו דבר כמו טוב. לא בדיוק. אבל אתה אומר שדרך האמת, אתה יהיה לך טוב, אתה יודע, זה מה שאתה אומר. לא, כי אנחנו קודם אמרנו, אולי מישהו יגיד, כזה דבר יגיד, הרי מה אמרנו בהתחלה? אם לא חשוב לך מה האמת, שקר, תגיד שיש לך מה שאתה רוצה, פתרנו את הבעיה. אולי בן אדם יגיד, הסיבה שלא משקר, זה כי אם אני שקר, יהיה לי טוב באופן יחסי. נכון, אולי זה לי טוב באופן יחסי, אני רוצה שיהיה לי טוב באופן מוחלט, ולכן אני לא משקר, אבל זה לא בגלל שאכפת לי מה האמת, זה בגלל שאני רוצה את הטוב המוחלט. אבל אני אומר שזה לא נכון, כי להגיד אני רוצה את הטוב המוחלט, זה בעצם להגיד אני רוצה את הטוב באמת. אבל אם אתה לא רוצה את האמת, אז למה אתה... אני חושב שאתה... הוא עכשיו. גם אני חושב את זה, אבל עכשיו הוא. כאילו, אני הבנתי, אני דבר לך שאם אני אחפש לך לאמת, אז בכך אני אקבל אותך. מה? לא נכון. בחלקו אני מדבר גם. יפה, זה כן. הוכחה, אם אתה מחפש מה האמת עובדתית, שלפעמים רע לך. למה? כי המציאות היא לא באמת מה שאתה רוצה. מתי רע לבן אדם שהמציאות היא לא באמת מה שהוא רוצה? או כשהוא לא חושב שהאמת היא שהמציאות היא מה שהוא חושב שהוא באמת רוצה. אז? אז אני בראש שלי, בתת מודע שלי, רוצה להגיע שהרע הוא יהיה, אני אקבל אותו... זה חלק מהחיים, הוא לא יחשוב שהוא אין לו מקום. הדרך שלי לכך היא על ידי בירור האמת. עוד פעם, מה אתה רוצה? אני רוצה שהרע בחיים שלי הוא לא יהיה כזה או טוב או רע. שהרע והטוב הם יהיו שווי ערך. דיינו שלא תהיה להם משמעות. אם אתה נגיד תיקח את המקום בתוכך... שתהיה להם משמעות אחת. אם אתה תיקח את המקום בתוכך, שמחפש את האמת ולא את הטוב או את הרע. ותגיד לעצמך, אוקיי, אני לא אכפת לי יותר אם זה טוב או רע, אני אכפת לי מה האמת. אני רוצה לדעת מה האמת וזהו. אז לא תהיה משמעות לטוב או רע. מה השכל שבדבר של מה שאנחנו מדברים? כי זה בעצם אומר שיכול להיות, תראו, תסתכלו, מהצד שאתה מחפש רק את האמת, אם בן אדם היה מחפש רק את האמת, אז גם לא היה טוב ורע. אוקיי, אז לא היה טוב ורע. שזה כאילו היה דוחף אותו לאחדות במרכאות. במצב שאתה מחפש את הטוב, שאתה גם מחפש את הטוב וגם את האמת, אז נהיה בלגן, אז לפעמים טוב, לפעמים רע. כי אם היית מחפש רק את הטוב, גם לא היה טוב ורע. אם לא היית מחפש את האמת בכלל, אלא מה, אתה מחפש גם את האמת וגם את הטוב, ואז נהיה לך נפרדות. מה השכל שבדבר? זה כאילו יש לך את ה-N, יש לך את ה-יש. עכשיו, אם היה רק N, אין כלום, אין. אם אין לך גם את ההפך של היש, אז אין עולם. עכשיו, אם כל הדברים היו ישנם, גם לא היה עולם. כי צריך משהו שגם לא יהיה כדי שיהיה אפשר לשחק. עכשיו, זאת אומרת, אם היה רק אין, אין לך כלום, אם היה רק יש, אין כלום. ולכן, בגלל שיש גם יש וגם אין, לפעמים זה קרה לפעמים ככה, לכן קיים העולם.
צריך שיהיה את הגם וגם. יש גם וגם, לא צריך, יש גם וגם, כבר יש את זה. אני בסך הכל, כל השיחה הזאת מטרתה הייתה להראות לו, שלא יחשוב שהוא כאילו נהיה איש אמת, כשהוא אומר אני לא מחפש את האמת, אני מחפש רק את הטוב. זה לא נכון. שידע שמצד האמת, האמת חשובה לך לא פחות מהטוב. הוכחת כל המקרים שרע לך, שאתה יכול לשקר ושיהיה לך טוב ואתה לא משקר. אני רציתי להוכיח לו, מה שנראה לך ברור מאליו אולי, שהוא מחפש גם את האמת, שלא אכפת לו רק שיהיה לו טוב, אלא גם אכפת לו מה האמת. למה לא מספיק שיהיה כאילו טוב ורע כדי לגרום לך לחפש... כדי שיהיה טוב ורע, אתה צריך שיהיה עוד פרמטר משוואה. אם זה רק טוב או רע, ואין אמת ושקר, אז אתה תמיד על הרצף של השקר, ואז תמיד טוב, אז אין רע. לא, זה הבנתי. למה...